ברוכות הבאות ל-Good Hair Day. בסרטון זה נלמד אתכן איך להצמיד חוטים זמניים, נוצצים, קסומים ומיוחדים לשערכן. חוטים אלה נמכרים במגוון צבעים, ואתן מוזמנות לבחור את הצבע שהכי מתאים לכם. החוטים מוצמדים לשיער ונשארים בין 2 ל4 שבועות. גם כשהחוטים על שערכן, אתן יכולות להשתמש במייבש שיער, במחליק שיער או במסלסל, בתנאי שאתן משתמשות בחום בינוני. כעת נלמד אתכן איך מצמידים את החוטים. שלב ראשון, יצירת קשר מחליק. על מנת שנוכל להדגים לכם מהו יצירת קשר מחליק, אני משתמשת בסרט רגיל, אתם משתמשים בחוט נוצץ. אני מחלקת את הסרט לשני חלקים, ואני יוצרת לולאה כאשר אני מחזיקה 10 סנטימטרים מתחת ללולאה בצורה הזאת. האצבע המורה והאגודל מרחיבות את הלולאה ומתהפכות לצד השני כאשר אני מחזיקה את החוט ויוצרת לולאה. קוראים לזה קשר מחליק כי הקשר זז, הוא מחליק על החוט. שלב 2. קשירת החוט לשיער. אחרי שיצרנו את הקשר המחליק, תופסים קבוצה קטנה של שערות. לשיער דק אנחנו רוצים בין 3 ל4 שערות, בשיער עבה בין 2 ל3 שערות. אנחנו תופסים, אני בכוונה תפוס קבוצה גדולה יותר כדי שתראו מה אני עושה עם השיער. אני מכניסה את השיער ללולאה של הקשר המחליק בצורה הזאת. ואז אני מותחת, אני מחליקה את הקשר עד לקרקפת בצורה הזאת. אז אני יוצרת קשר בין החוט לשיער, ככה. בשלב השלישי אנחנו רוצים לקשור את החוטים עצמם. ברגע שקשרנו את החוט לשיער, אנחנו מניחים אותו על הראש, ואנחנו יוצרים קשרים רגילים, 2 קשרים רגילים, בחוטים, בצורה הזאת. זה קשר אחד, ומהדקים אותו עד הסוף, מותחים קרוב לראש, לקרקפת, ועושים קשר נוסף, כדי שהחוט יישאר מוצמד. ברגע שאני מסיימת את הקשר השני, אני מהדקת אותו ומניחה את החוט על השיער בצורה הזאת. קושרים בין 4 ל5 חוטים בשיער על מנת לקבל מראה זוהר ומנצנץ.